שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אנחנו עושים זה מלמדים סטודנטים אחד על אחד מהבית, בשעות ובזמנים שנקבעים מראש, לימודי בוקר, ערב וצהריים. כל תלמיד יש לו את המורה הפרטי שלו, שמלווה אותו לכל אורך הקורס. מה שבעצם אנחנו רוצים להראות כאן זה בעצם אפקט של טקסט בתמונה. האפקט הזה באמת מתאים יותר למתחילים פלוס מינוס, מתקדמים מינוס, אז בואו נתחיל לעשות. קודם כל בואו נקליד כאן. אנחנו נקליד כאן סולו עיצוב גרפי, סולו עיצוב גרפי, ובעצם מה שאני עושה, אני אסמן פה, יצא לי פה גרפי, בוא נעשה גרפי, ובעצם מה שאני עושה כאן, אני אסמן כאן את הטקסט ואני אעלה למעלה ואגדיל את הפונט שלו. נראה לי 60, סבבה. אני יכול לבוא לכאן ולהגדיל עם קוטרול T את הטקסט, אני גם אחזיק כאן שיפט. שיפט, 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 לכל אורך הגרפיקה, ואני אתקרב גם פעם אחת כדי להראות לכם את זה בצורה יותר ברורה. אני תמיד משאיר לי גם את חלון ההיסטורית כאן פתוח, כדי שאם אני עושה טעות אני יכול לחזור אחורה. ה-Layers וההיסטורי כולם מגיעים דרך ה-Windows, Windows Layers ו-Windows היסטורי שזה נמצא לנו כאן, הנה מצאתי אותו. וכמובן התרגיל הזה מתאים למתקדמים יותר כי צריכים פה שליטה בשכבות. אז מה בעצם אני עושה כאן? יש לי כאן את סולו עיצוב גרפי, טקסט שכתבתי, ויש לי כאן תמונה מתחת. אני בא לאזור הזה איפה שאתם רואים את ה-T, לא לאזור פה, לאזור הזה איפה שאתם רואים את ה-T. אני לחץ מקש קוטרול במקלדת אצלי, כל הזמן הוא לחוץ ואני אקליק פעם אחת. בעצם מה שיצרתי זה בחירה על הטקסט. ובסטטוס הזה, התיבת טקסט שלי סיימה את התפקיד שלה. מה אנחנו נעשה לה? ניקח אותה ונזרוק אותה על הפח. נשאר לי כאן בחירה, והשכבה של התמונה נבחרה לכם, כי היא בעצם הייתה מתחת, ואם היא לא בחורה ומשהו אחר בחור, פשוט תקליקו עליה, ובזה נפתר לכם הבעיה. מה אני עושה עכשיו? אני הולך לפקודת Select ו-Inverse, או הקיצור שלו זה Shift, Control ו-I, ופוטושופ בעצם עובדת לכם על האזור החיצוני. באזור הזה אני לחץ לי דליט במקלדת. מה שקרה, התמונה קיבלה את האזור הפנימי בחור עם התוכן, ללא התוכן החיצוני, אך ורק התוכן הפנימי. פה אני אלך לאחר מכן לפקודת Select ואני אגיד לו כאן Ctrl D או את פקודת ה-Deselect. ובעצם קיבלנו כאן טקסט עם תמונה. אני אשדרג את זה אפילו עוד טיפה. אני אבחר לי את כל האזור הזה עוד פעם עם קוטרול, אני אבחר לי כאן שכבה חדשה, אגיד לו כאן Select Modify Feder, ניתן לו פדר מאוד מאוד נמוך של 5-10 שזה גם בסדר, ואני אבחר פה ב-Edit Fill כדי למלות באיזשהו צבע שחור, יש דרכים שונות לעשות את כל הדברים האלה, נגיד לו כאן Black, הוא צבע לי אותו, נלחץ קוטרול D במקלדת אצלי. כדי לבטל את הבחירה, ואת Layer 1 אני אשים מעל Layer 2. בעצם מה שקרה, יצרנו מן הצללה כזאת קטנה על כל תיבת הטקסט. יש לכם פה הצללה כזאת קטנה. כמובן שאתם יכולים לבחור את הצללה ולבחור לכם כאן צבע אחר, Edit Fill, אני יכול להגיד לו כאן Color, לבחור לי אדום, ירוק, כל מה שאתם בעצם מחפצים לו. אני אגיד לו אוקיי ואוקיי, ובעצם הוא החליף לי כאן את הצללה. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד עם מורים פרטיים. אתם מוזמנים לבקר בקישור שנמצא לכם מתחת לסרטון, לצפות בעוד אין ספור סרטונים שהכנתי לכם. שיהיה לכם שבוע טוב ותודה רבה שהקדשתם לי מזמנכם. להתראות, ביי ביי. חנוך.